המכפלה של דוגמת ה-X היא 3 פלוס 5. אני מתחילה בשרשרת בסיס של 21 עיניים, 21 מתחלק ל-3. ל-21 עיניים האלה אני מוסיפה פלוס 5 עיניים. 1, 2, 3, 4, 5. אני מלפפת פעמיים חוט מסביב למסרגה ונכנסת לתוך העין החמישית מהמסרגה ומתחילה סריגה של עמוד משולש ולא מסיימת אותו. זה אומר שנכנסתי ומשכתי חוט, יש לי 4 לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת רק 2 לולאות ראשונות על המסרגה, משאירה 3 לולאות על המסרגה. כדי להמשיך אני מלפפת חוט על המסרגה, מדלגת מעל 3 עיניים, 1, 2, לתוך העין השלישית אני סורגת, נכנסת עם המסרגה, מושכת חוט, ועכשיו אני אסגור בהדרגה את כל 5 הלולאות על המסרגה, כל פעם 2. מלפפת חוט, סוגרת 2, מלפפת חוט, סוגרת 2, וממשיכה כך עד שאני נשארת עם לולה אחת על המסרגה. יצרתי את החלק התחתון של דוגמת ה-X. מה שאני צריכה לעשות עכשיו זה לסרוג שתי עיני שרשרת, ללפף חוט על המסרגה ולסרוג עמוד לתוך ראש המשולש הקטן התחתון שנוצר לי. איך אני עושה את זה? אני נכנסת מתחת לשתי החוטים הפרונטליים, מושכת חוט ומסיימת סריגה של עמוד. ולמעשה סרגתי את ה-X הראשון. אני ממשיכה, מלפפת פעמיים חוט על המסרגה ונכנסת עם המסרגה לתוך העין האחרונה שכבר סרגתי אליה. קל לזהות אותה מאחר והיא מורמת מהתפר הקודם. אז אני נכנסת, מלפפת חוט ומושכת, ובדיוק כמו שעשיתי ב-X הראשון אני מתחילה סריגה של עמוד משולש אבל לא מסיימת אותו. סוגרת רק את שתי הלולאות הראשונות על המסרגה ומשאירה 3 לולאות על המסרגה. מלפפת חוט, מדלגת מעל 1, 2 ובשלישי אני ממשיכה לסרוג. נכנסת מתחת לחוט 1, מושכת חוט, ועכשיו לאורך כל הדרך חזרה אני סוגרת כל פעם 2 לולאות על המסרגה עד שאני נשארת עם לולאה אחת על המסרגה. עכשיו אני אסרוג שתי עיני שרשרת ואני אסרוג עמוד לתוך הקודקוד של המשולש התחתון שנוצר לי. מלפפת חוט, נכנסת עם המסרגה מתחת לשתי החוטים הפרונטליים שנוצרו מהעמוד. סליחה, נכנסתי במקום הלא נכון, שתי החוטים האלה. אני מלפפת חוט ומסיימת סריגה של עמוד. יש לי שני איקסים וממשיכים כך עד הסוף. תבחרו לכם באיזה מכפלה אתם רוצים לסרוג, אפשר לעשות מזה צעיף מאוד מאוד יפה. אני אסרוג עד שתי העיניים האחרונות שישארו לי ואני אראה לכם איך להמשיך לשורה השנייה. סיימתי לסרוג את שורה הראשונה של ה-X'ים, נשארתי בסוף עם שתי עיניים להיכנס אליהם. אני מלפפת פעמיים חוט מסביב למסרגה ולתוך העין האחרונה בשורה אני סורגת עמוד משולש. בצורה כזו. ועכשיו יש לי עמוד משולש בתחילת השורה ועמוד משולש, בעצם שרשרת העיניים שמשמשת לי כעמוד משולש בצד השני. כדי לעלות קומה לשורה הבאה אני סורגת שתי עיני שרשרת
מסובבת את העבודה לתוך הרווח שקיים בין העמוד המשולש לבין ההתחלה של ה-X מצד שמאל. אני נכנסת עם המסרגה, מושכת חוט וסורגת חצי עמוד. לתוך ה-X עצמו, היכן שסרגתי שתי עיני שרשרת, אני סורגת שתי חצי עמוד. אחד, שתיים. אני למעשה עכשיו מכינה את הבסיס לשורת X'ים הבאה שאני רוצה לסרוג. כל השורה הזו כרגע היא למעשה עיני שרשרת שקשה לסרוג אליהם, וזה פשוט הורס את המראה. לרווח בין שני X'ים אני סורגת חצי עמוד אחד, ובתוך ה-X עצמו אני סורגת שני תפרים של חצי עמוד. אחד ושתיים. אחד ושתיים. אחד ושתיים. אחד ושתיים. ובסוף דילגתי הרי מצד שני מעל שתי עיניים. כאן אני סורגת שני תפרים של חצי עמוד בסוף. וכך זה נראה בסוף השורה השנייה. כדי להמשיך לשורה הבאה, אני סורגת ארבע עיני שרשרת, מסובבת את העבודה וחוזרת על אותו התהליך. אני מלפפת פעמיים חוט מסביב למסרגה, נכנסת עם המסרגה לתוך הראש הראשון שממנו יוצא לי יוצאת השרשרת עיניים, מלפפת חוט ומתחילה סריגה של עמוד משולש אבל לא מסיימת, מלפפת חוט, מדלגת מעל שלושה ראשים, סורגת לתוך השלישי, כל פעם סוגרת שתי לולאות עד שאני נשארת עם לולאה אחת על המסרגה, סורגת שתי עיני שרשרת וסורגת עמוד לתוך החלק העליון של המשולש. וזה כבר ה-X של השורה השנייה. ולמעשה ממשיכים בצורה הזו. שורה אחת של X'ים, שורה אחת של חצי עמוד, כדי להכין לשורה הבאה. אני מזכירה, אני נכנסת למקום האחרון שבו סרגתי את החלק השמאלי של ה-X. מתחילה סריגה של עמוד משולש, סוגרת רק שתי לולאות ראשונות, משאירה שלוש על המסרגה, מלפפת חוט, מדלגת מעל שלושה ראשים, סורגת לתוך השלישי וסוגרת כל פעם שתי לולאות על המסרגה עד שאני נשארת עם לולאה אחת על המסרגה. סורגת שתי עיני שרשרת ועכשיו מלפפת חוט על המסרגה וסורגת עמוד לתוך החלק העליון של המשולש הקטן שנוצר לי. סיימתי את ה-X השני בשורה השנייה. ולמעשה אתם ממשיכים בצורה הזו עד שאתם מקבלים את האורך שרצוי לכם. אז כך סורגים את דוגמת ה-X'ים. סריגה מהנה.